שלום לכם. שלום אדוני ראש הממשלה. ובחורון. אני מאשקלון. מאשקלון. אני גר בירושלים. איפה בירושלים? רמות. גם בירושלים. אנחנו עוברים ימים לא פשוטים עם שלושת הפיגועים הללו. אנחנו לא קל לאבד חברים, ויש גם אחד החברים שלכם גם נאבק על חייו, וכולנו מתפללים בשבילו. אבל מנגד כבר הושגו הישגים. שניים המרצחים האלה כבר חוסלו. אני בטוח שזה רק עניין של זמן שנגיע לשלישי. והפעילות שלנו עכשיו תימשך. אני עכשיו ביליתי את היום עם המפקדים שלכם, וגם עם הרמטכ"ל ואלוף הפיקוד, ואנחנו קודם כל מלאי הערכה לפעילות שלכם, וגם בטוחים לגמרי ביכולת שלנו למלא את המשימה העיקרית. המשימה העיקרית זה קודם כל להלום בטרור, לשמור על ביטחון המדינה, על ביטחון המתיישבים, וכמידת האפשר גם לשמור על השקט בזירה הזאת, גם אל מול התושבים הפלסטינים. אני חושב מה שאני מתרשם זה שיש הרבה התפתחויות, יש הרבה פיתוחים, יש הרבה טכנולוגיה, אבל בסוף זה מגיע אליך, במחסום, ואלייך, או בצירים, או ביישובים, בפעילות המבצעית שצריכה להיות, צריכה לעשות בצורה הטובה ביותר, בחיילות המקצועית ביותר, ובסוף עם הלב והנשמה. אני מתרשם שיש את זה. בסוף זה חיילות. בהתחלה ובסוף זה חיילות והנכונות גם לעמוד בפרץ. זה לא מילים גבוהות גבוהות, זה האמת, וכל אחד יודע את זה. כל אחד מכם יודע את זה משום שאתם נמצאים שם. ואני רוצה להגיד לכם שאני מתרשם בסוף. כל הפירמידה הזאת שלנו בנויה עליכם. בנויה עליכם. כמה שלא נוסיף אמצעים וכמה שלא נוסיף יכולות ומוסיפים הרבה, בסוף זה בנוי עליכם. על החיילים והחיילות והמפקדים והמפקדות, ואני רוצה להביע לכם הערכה גדולה. מצדיע לכם. וכל עם ישראל מצטרף אליי. תודה רבה לכם.